העיתונאי והפרשן הפוליטי רביב דרוקר איתנו, ועורך דין אייל בסרגליק, ואנחנו רוצים להתייחס בכמה מילים ככה לאירוע המצער שהיה אתמול. אני מתנצלת על ההתייחסות החוזרת, אני פשוט לא יודעת אם הכל בסדר. בבקשה, רביב. זה באמת מסוג האירועים שהוא גם מאוד כואב, והוא גם מאוד מאוד מרגיז. אפשר לצייר אותו כאיזה רעם ביום בהיר. העיתונאי החרדי אריה ארליך כמה שעות לפני כתב שצפוי אסון ברשת החברתית. העיתונאי חזקי ברוך מערוץ 7 כתב למישהו למשטרה, איבדתם שליטה. העיתונאי רובי אברשלג מהתאגיד כתב לאשתו, הולך להיות פה אסון. דוחות מבקר המדינה ב-2008 ו-2011 אמרו כבר אז שהשטח של הקבר בהר לא ערוך לקליטת כמות המתפללים הזה, בין תשתיות, בין אחראים. לא ברור מי אמור להסביר שם את התכנון והבנייה, ואם המועצה האזורית אמורה לעשות את זה, והיא לא עושה את זה באופן. ניצב משנה אילן מור התריע בכנסת ב-2016, יש עוד הפרעות של המשטרה, באמת מסוג האירועים שאתה פשוט נחנק לך הגרון, כי אתה אומר, זה כל כך היה ברור שזה יקרה יום אחד, זה כל כך היה ברור, זה לא, אפילו לא גשר שנפל בדרך למכבייה או תקרה שפרצה, זה פשוט, זה כתבו את זה 100 פעם שזה הולך לקרות, אף אחד לא עצר את זה. כן, עורך דין בסרגליק, התייחסותך? קודם כל, ליבי עם המשפחות של ההרוגים, וכמובן הפצועים, אנחנו מאחלים החלמה מלאה. זה יום ובוקר קשה, במיוחד, ואני מסכים לגמרי עם רביב, שהדברים היו ידועים, ברורים, והאסון הזה היה ניתן למנוע אותו. יותר מזה, אני כבר שומע מפקדים במשטרה, אנשים שלוקחים אחריות, אבל בסופו של דבר, למדינה יש איזה מין דרך כזאת שהיא לא נכונה, של לשים פלסטר על בעיה כשקורית, ולא לתקן את המכלול. הרי היה ידוע לכל שאנחנו אחרי קורונה, בשלהי קורונה, ושכולם ירצו לחגוג שם, ולקבל את הברכה שם, ובסופו של דבר, פשוט הייתה רמיסה של אנשים, זה פשוט נוראי. אני מקווה מאוד שיתקנו את הדרך, ולא רק ינסו למצוא את השעיר לעזאזל התורן, כי אחרת אנחנו לא עשינו כלום, וההרג גם ככה היה מיותר. לפחות שיתקנו להבא, שלא יקרו כאלו אסונות. ההתייחסות שלי שעכשיו זה כמובן כמו כל דבר אחר ייזרק מגוף לגוף, וגם כמובן יש מידה רבה מאוד של אחריות אישית שלהם, אבל בסדר, זה לא התפקיד שלנו. אנחנו כמובן מאחלים איחולי החלמה מלאה לכל הפצועים. הוויכוחים כבר התחילו, מי יחקור את החוקרים, מי יחקור את אנשי המשטרה, ואולי צריך לקרות מכלול מאיפה שזה התחיל. הייתי בזמנו בוועדת זיילר, אולי צריך להתחיל אחורה ולהקים איזו ועדת בדיקה ממשלתית, חיצונית, שתבדוק את כל השתשלות, כמו שרביב אמר, זה ממש היה לאורך כל השנים. אז אולי כדאי לבדוק את זה כמו שצריך. כן. טוב, אז אנחנו נעבור קצת ככה לנושא שלנו. רביב, לאור כל הפרסומים והחשיפת הפרשות הרבות וההשלכות של כל הפרשות הרבות, אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא קצת כללית. האם לא הגזמנו קצת מבחינת התקשורת, והאם באמת יש פה עניין, לפחות בתיק 4000, לאיזשהו אישום פלילי, כיוון שפה אנחנו מדברים על אישום פלילי תקדימי. שתי שאלות גדולות, קשות, אבל האם מבחינת התקשורת לא הגזמנו? משפט התקשורת לא הגזים. התקשורת בטח לא הגזימה, כבר לדון, היה הפרקליטות יצרה להגיש כתב אישום או לא, האם זה שוחד או לא, ואני אשמח לעשות את הדיון, התקשורת, אני חושב שממש מוכרח להשמיע שהגזימה, יש כתב אישום, השוחד נגד ראש ממשלה מכהן, שעשוי להחליף שלטון במדינת ישראל, שמשפיע על חיינו יום-יום, שעה-שעה, ראש הממשלה נלחם בכל דרך, נלחם במערכת המשפט, נלחם שלא יהיה שר משפטים, שלא יהיה פרקליט מדינה, תוקף את היועץ המשפטי לממשלה, מסתובב להיפגש איתו, אז מה התקשורת אמורה לעשות? לא לסקר את המשפט הזה, לסקר אותו פחות, להגיד שזה לא חשוב, זאת אומרת, תשווה לכל מדינה אחרת, איך מסקרים בארצות הברית את משפטי האימפיצ'מנט, שניים נגד טראמפ, איך סקרו את משפט האימפיצ'מנט של קלינטון, מוניקה לוינסקי, איך מסקרים היום בספרד את משפטו של ניקולס סרקוזי שנים,
אחרי שהוא כבר אינו נשיא. אפשר להמשיך עוד ועוד ועוד, טוני בלר, איך סיפרו את השקרים שהיו על נשק בלתי קונבנציונלי בעיראק, אולי הכתב אישום, אולי הנושא אישי, ועדיין שיקרת על הממלכה, זה היה יום כותרות ראשיות במשך חודשים. אז אני חושב שהתקשורת, בטח, חוטאת פה דברים סיקור, אותו סיקור בדיוק נתנו לברק בפרשת העמותות, אותו סיקור בדיוק נתנו לאריק שרון, שאנחנו דברים חודשים ושנים על העיר ועל פרשת חברות הקש, ושניות אחרות. ואותו סיקור בדיוק נתנו לאולמרט, שלא היה לו דקה מנוחה בתפקיד, מיומו הראשון. תחקירים עיתונאים, חקירות משטרה, דוחות מבקר מדינה, תקשורת, שיחקה פה תפקיד של מי שמרים את הקרן, רץ לנגוע, ולא נמצאת אחד עם השעה. נתניהו לא קיבל שום יחס. אני אומר משהו, אני פה בניגוד עניינים מהותי. אני עושה וידוי לראשונה, אתה יודע, רביב, עורך דין פלילי שעושה וידוי זה בכלל הכי גרוע. כי א', אני מאוד נהנה לצפות בך ולשמוע אותך, ואני גם מאוד מעריך את העבודה שלך. ובכל אחד מהתיקים שאתה ציינת, אני גם נכחתי. דודי אפל הצגתי. שמעתי את כל ההקלטות, כולל אומרי ההיא בידינו, אתה מכיר. גם מולילנד הצגתי, וגם במשפט נתניהו אני מלווה את הפרשייה. אני אומר כך, בסופו של יום, עורכי דין פליליים מתפרנסים מחקירות. ככה שאנחנו תמיד שמחים על סיקור. אבל אני יכול לתת דוגמה שממנה אני אשליך על איפה קיים פתאום שחקן שלישי שתופס את המרכז שהוא לא התפקיד שלו, לעניות דעתי, וזה התקשורת. אני הצגתי בתיק שנקרא תיק רשות המיסים, קובי בן גור, אני לא זוכר אם אתה סיקרת את הפרשייה של רשות המיסים, לדעתי היו לך חלקים אינטגרליים גם שם. ואנחנו מצאנו... כן, אז אם אתה זוכר, הייתה איזו סיטואציה הזויה, שיומיים לפני שאנחנו התחלנו את התיק בפני כבוד השופט כספי, אנחנו שמענו את האזנות הסתר בשידור, ואז התחלנו לחפש מי המדליף, כי אני הייתי צריך לחקור ביחד עם עורך דין משה ישראל, זיכרונו לברכה, את אותם עדים, ופתאום אנחנו רואים את כל האזנות, בניגוד לחוק אגב, כי זה האזנות סתר, ממש בתקשורת. ואז כבר השופט, אנחנו והעד, כבר יודעים מה הראיות. עכשיו, יש כזה סעיף כזה שנקרא סוביודיצה, שלמעשה מוליך אותנו, וזה כבר עוד מטה בספר החוקים לצערי, ואולי צריך להחיות אותה, שמוליך אותנו למצב שההליך כבר לא מתנהל בבית משפט, והוא אמור להתנהל בבית משפט. עכשיו, אתה קיבלת הרבה ביקורת, אני אגב שותף בהקשר הזה לביקורת, ורק בהקשר הזה, כי אני בהחלט חושב שאם יש פרשיית שחיתות, ופה אני ואתה בכלל לא במחלוקת, שאם יש פרשיית שחיתות, וזה לא משנה אם זה חבר כנסת, שר, או מען דהוא, העיתונות צריכה לסקר אותה בצורה הכי לגיטימית שיש, לחשוף ולהציף ולהעלות ולשדר, בהחלט. אבל כשרואים חומרים מדויקים, או למשל עושים חקירה שבעיניי תמוהה, כן? אני שוב פעם, אני רק 18 שנים בתחום ומטפל בתיקים האלה כל הזמן, של עד כזה או אחר בשידור, יש עם זה בעייתיות, כי השאלה, מי בסופו של דבר מנהל? אנחנו מדברים קצת על סיקור מוטה. האם הסיקור לא מוטה כשאנחנו מקבלים תדמית שבהכרח לא תהיה זהה בבית המשפט, כאשר העדים האלה באמת יעברו כמו שהיה צריך לעבור, וזה קשה בסיקור של תיק של ראש ממשלה, כי הכל מעניין. אבל האם זה לא צריך היה לעבור את הפריזמה של החקירה של התביעה בבית משפט, והנה העד ישועה בהחלט נותן מבחינת התביעה לפחות עד עתה את כל מה שהתביעה רצתה, ולאחר מכן תבוא ההגנה ותחקור, ולא התקשורת צריכה לעשות חקירה נגדית בשידור. זאת השאלה שאני שואל את עצמי ממעוף הציפור, כי אני גם, אתה יודע, אני מייצג הרבה פעמים חושפי שחיתויות, אבל אני גם מייצג הרבה פעמים ורוב הפעמים את הנאשמים, והנאשמים מאוד זועקים, וזה לא קשור לנאשם נתניהו, שכל פעם שתקף את מערכת שלטון החוק, אני תקפתי אותו, ובצורה בוטה אני תקפתי אותו, כן, למען הסר ספק, ומנגד כשהיו הדלפות של חקירות חזור ושנה, ברחבי הרשת, והדלפות עוד לא היו בידי הסנגורים, כלומר לא היה להם את חומרי החקירה, וברור לגמרי שהתמלולים לא יכלו להגיע מהסנגורים, עכשיו כבר כן, אבל אז זה לא משפט חוקי, זה לא משפט טהור, זה לא משפט נקי יחסית, וזה עיקר הביקורת שלי, זאת אומרת, אני רואה את זה אחרת בהקשר הזה. אני מסכים שאף אחד מהאנשים שאתה אמרת לא קיבלו יום חסד, רדפו אותם, וחלקם בצדק וחלקם פחות בצדק. דודי אפל, אם אתה זוכר, היו לו 147 חקירות, כולל הציץ
לרובי ריבלין במתן שוחד, אז כל אחד והחלקים שלו. השאלה אם זה לא קצת חציית גבולות, ואני מצטער שדיברתי כל כך הרבה. לא, השאלה אם זה לא באמת כבר נוגע בזיהום ראיות. זיהום ההליך, הכוונה. האם באמת, רביב, האם באמת אתה יכול כעיתונאי, בכלל, התקשורת יכולה להביא כתבות ממקום אובייקטיבי? או האם אני כצופה צריכה להבין שמנסים להוליך אותי לאיזשהו מהלך, כי התייחסות, כן. קודם כל, אני חושב על זה יעד שאנחנו מסכימים על זה שזה לא פתאום. אני לא מתווכח איתך שהדרך לקיים משפט הכי נקי, ושדה רופא שום דבר בתקשורת מהראיות ומהעדים, ולראשונה, הנה משוואה נחקר, ועד אז לא יודעים כלום. אני לא מדבר במקרו, במקרו זה בסדר, אני מדבר ספציפית, כאילו, תמלולים, בבקשה. חלקים מהאזנות, מהקלטות שהוא עשה, חלקים ממה שהודיעו אומרים. אני אגיד לך תשובה של זה. אני באופן כללי הייתי מעדיף שיהיה כל הזמן 24 מעלות, עם שמש, בלי עננים ובלי גשם. זה היה דחתי גם במזג האוויר. אבל אני מבין שאין לי שליטה על זה. לטעון שבמדינה דמוקרטית, מודרנית, בתקשורת כמו שהיא נמצאת היום, אתה יכול באמצעות חוק, באמצעות אתיקה, באמצעות משהו לחסום את זה, תחסום את רביב דרוקר, את התקשורת המיינסטרימית, זה יופיע לך ברוטר, תחסום את רוטר ויופיע יואב יצחק, תחסום את יואב יצחק ויופיע אצל סילברסטין בארצות הברית. צווי איסור פרסום היום קשה לאכול. נכון. אז מהרגע שאני חושב שאני צריכה לספור אצלנו ההבנה שהחומרים האלה יצאו, אז השאלה היא איך הם יצאו. עכשיו אני יודע לשאלתך מהי האובייקטיביות, לא הייתה מעולם, זה מונח שהוא שבוי מניפולטיבי, שהוא נמצא על ידי אנשים שרצו לרמות את הצופים שלהם, לשחק אותה שהם שופטי פינג-פונג ניטרליים. ואז הם כאילו הציגו את המציאות באופן אובייקטיבי, אבל למעשה הם השפיעו עליהם מניפולציות אחרות. ולמה? לא כי הם רמאים. כל בן אדם יש לו דעה, אני קורא חומר, יש לי דעה על החומר. אם אני ארצה או לא ארצה, אני אגבש דעה, גם אני אנסה להסתיר את הדעה הזאת, היא תגובש שם. אם אני הוגן, אני אביא את שני הצדדים, אבל עדיין, מן הסתם, הדעה שלי תהיה יותר חזקה שם. בדרך כלל הרעיון הוא שזה אמור להתאזן על ידי שלל פרסומים. זאת אומרת, אני שמעתי את פרקליטי נתניהו מתלוננים מרות על דברים שאני עושה עכשיו, אבל כשעמית סגל פרסם את הבעיות בעדותו של ניר חפץ, עם חשיפות של קטעים מעדותו, משפטים, לדעתי מניקולטיביים, מוצאים מהקשרה מתוך עדותו, אני לא זוכר, הזיכרון שלי לא טוב, או עשה אייטם גדול של כמה דקות על הקשיים בעדותו של פילבר, ואמר, אם זה אקדח המעשן, אז על מה אני שאל עתיק הזה, כפי גורם שזה לא ישפיע. אבל באיזה עיתוי זה הגיע? באיזה עיתוי? אז קודם כל, אני חושב שם די ברור מי הביא את ההדלפות האלה. אבל חוץ מזה, הצופה, זה שמוכן לקלוט כל כך הרבה מידע, אמור, hopefully, לראות אותו, לראות אותי, לראות אחרים, ולגבש איזושהי עמדה, האם הוא מסוגל, לא תמיד, האם זה משפיע על המשפט, לדעתי היום הרבה פחות מפעם. פעם זה באמת היה מאוד דרמטי, היום באמת יש כל כך הרבה קולות, כל כך הרבה קקפונים, כל כך הרבה פרסומים, שבסופו של דבר נדמה לי שהם ככה מעיינים אחד את השני. אבל השאלה האם כשמדובר בשוטרים ופרקליטות, בתחילת הדרך, כשיש את כל הכותרות שגם ככה, ואנחנו לא מדברים כרגע, בואו נוציא שנייה את נתניהו מהמשוואה, בסדר? האג'נדה שם ברורה שלכל אחד מהצדדים, שלא בטוח צריכים להיות צדדים שהם עיתונאים, אבל אני שם את זה בצד, ברור שלכל אחד מהצדדים יש אינטרסים אחרים, אבל נניח נאשם שמגיע, שיש לו טיפה פחות כוח, בסדר? ויש לו טיפה פחות כוח, והוא פתאום מתמודד עם הדלפות כאלו של אנשי משטרה ופרקליטות, ולסנגורים אין את החומר. מה הוא יכול לעשות בכזה מצב? זאת אומרת, השאלה אם אתה לא חש שהתקשורת עברה פאזה, היא לא אמורה לשתף פעולה עם הדלפות, קודם כל המשטרה עצמה לא אמורה להדליף, זה עבירה פלילית, אבל נניח נמשיך הלאה, אז הפרקליטות אחרי זה גם כן, איכשהו יש דוברות המשטרה, ויש לנו עכשיו כל מיני סוגים, אתה יודע, אנחנו היינו אז בזמנו ב-2004, אני חושב, בבג"ץ מצגר, שקבע שהרי להמצאת משטרה אין שום מעמד, ופתאום יש דוברות המשטרה שכל דבר חייבים להראות, הנה, אנחנו ממליצים כדי ללחוץ על הפרקליטות לקבל החלטה. ואז באה הפרקליטות אחרי השימוע וההודעה שלה. עכשיו, בשימוע יש לסנגורים איזה כלי לאזן את ההדף הזה. אבל לפני כן אין. לפני כן אנחנו שומעים את מה שהנאשם אומר, שהוא בזמנו עוד חשוד, וזה מה שיש לנו. אין את הכוח להתגונן בצורה שבה עיתונאי שמקבל בצורה, לעניות דעתי בלתי חוקית, את החומרים המודלפים מהמשטרה בשלב החקירה, את התמלולים, את האזנות ואת הכל,
ויש גם עניין של האזנות שאסורות להיות, ולהגנה אין את זה. ובא, נניח שבא איש ציבור שהוא יותר מוחלש, נקרא לזה ככה, שהוא סתם ראש עיר, סגן ראש עיר, ומקבל את כל הדבר הזה. גם ככה החיים שלו השתנו לבעל הכר ביום הפרוץ. הוא לא יודע איפה הוא, תפסו לו, חילטו לו, חילוט זמני, הזנות סתר, השם שלו, אפילו עסקת נדל"ן הוא לא יכול לעשות. האם זה לא הופך את התקשורת למעשה לשחקן הכי מרכזי, ושחקן שגם מזהם את ההליך, שלא לטובת ההליך ולא לטובת האובייקטיביות. זאת אומרת, הצופה ישמע, והצופה יגיד את דברו, וכמו שאתה רואה גם בתקופה הזאת, הצופה בקלפי כנראה כבר לא יגיד את דברו, כן? עליו זה לא משפיע. אבל בסופו של יום, האם אנחנו לא הפכנו את השחקן השלישי, את השחקן של התקשורת, השחקן הכי דומיננטי, שהוא קובע את האג'נדה. והאם כתוצאה מזה, זה לא סיכום מוטה. קשה לי היה להתייחס כמו לתופעה כללית. נראה שיש מקרים שבהם התקשורת עושה עבודה גרועה מאוד, משרתת לפקידות במשטרה, ובימים הכי קשים עובר מחקר, שופכת את המון לפני שיש להם את הרעיון. זה קורה הרבה מאוד, זה לא טוב שזה קורה. אני מתנגד לזה בכל מקרה. זה קורה שלא הייתי שותף לזה, ואם הייתי שותף לזה, אני קורא שאני לא שותף. באמת, מביא איתו, אני הייתי עושים סיפורים על אנשים האלה. אבל במקרים הגדולים, ההיי פרופייל באמת, שרים, דוד ביטן כזה, פואד, הירזון, דברים כאלה, בדרך כלל אני לא מרגיש שהמשוואה התקשורתית לא מאוזנת לטובת הפרקליטות במשטרה. אני אומר לך, מי שנמצא שם וניזון מכל הצדדים רוצה מידע, אתה יודע, אנחנו לא קוראים של מידע, אתה יודע. ברור, גם אנחנו הסנגורים משתמשים בתקשורת הרי, זה לא חדש. בשלב הזה שאין את החברים, הפגישה הזאת של הסנגורים עם המחקר העצור, אם הוא עצור או לא עצור, בעיקר הרבה מאוד מידע בשלבים בהם אין מידע, אין בשלב הזה בדרך כלל טיולים ולא האזנות, אני אומר איתך ממש במעצר, בפול אין הרבה, והרבה פעמים אתה תשמע את הגרסה הכי טובה של העצור או הנחקר ביום הראשון או ביום השני, את הנרטיב, אולי אפילו עם קצת פחות. הייתה לך דוגמה מהולילנד שאתה מכיר מצוין, סיפור כתב הסחיטה, וכמה דכנר בן אדם בעייתי את המדינה לפרשתו. כל הזמן זה היה. זה היה מיום של הפרץ. היה כתב תביעה, מה זאת אומרת? היה כתב תביעה הרי שהיה מוכן בזמנו, אתה זוכר את זה? אני קורא לו כתב סחיטה. כן, אני מסכים. אוקיי, אז אני אומר, זה לא שחיכו חודש. באותו יום, למה? כי אני אומר שמשמעה לא מאוזנת. גם לנחקרים כאלה, היי פרופייל, עם נגישות התקשורת. כן, אבל אני רוצה להוריד אותה מהגריד. אני פה שרים לתקשורת, וצ'יק צ'אק, גם הסימני שאלה נזרקים לך. בבקשה. אני הרי רוצה להוריד, אני כסנגור שמייצג בתיקי צווארון לבן, רוצה להוריד אותה מהגריד. עורך דין שמתעסק בצווארון לבן, באמת ברמה מקצועית, הרי יודע טוב מאוד שמעבר לשורה 2 שאתה יכול להוציא לתקשורת, אתה לא יכול להיכנס לגוף הגרסה של החשוד שלך שאתה מלווה אותו בערך 15 יום, 30 יום, כי כניסה אליה בהכרח מובילה לתוצאה לא טובה. היא הרי מעצימה את הלבה, היא הרי מעצימה את האש. אתה הרי רוצה להוריד אותו מהרדאר. אתה רוצה בשלב הזה שקט. שאף אחד לא יראה אותו, לא ישמע אותו, לא כלום. וזה לא פשוט בשלב הזה. יש מאזן אימה גם ככה לטובת המשטרה, ולשם ניסיתי טיפה, אתה יודע, זה לא חקירה נגדית, אבל ניסיתי טיפה להכניס אותנו, האם התקשורת לא מלבה את זה, ומאינטרסים שלה, הכל בסדר, אבל השאלה אם מישהו יוכל לתקן את זה, הרי, נתתי בזמנו, אנחנו עשינו פה איזה כן, התקשורת עושה משפט. עשינו בזמנו פה איזשהו רעיון, נתתי את הדוגמה של חבר כנסת חיים כץ שהצגתי בפרשיית העמותות. 10 שנים מוחקה עם התיק שיסגר, היינו אצל מני מזוז בשימוע. כמה כתבות היו אחרי זה, למעט ניוז אחד שהתיק נסגר? כמה כתבות היו ביום הפרוץ, ועברנו שם את אהוד ברק, אתה מכיר הרי זה פרשת העמותות היטב, אתה מכיר, ואת כל השאר, וכמה כתבות היו כשהתיק נפתח? ואיזה ערוץ תקשורת לא שידר את זה, ולא תקשר את זה, ולא דיבר את זה, ולמה אין את אותה הדדיות שהתיק נסגר? למה לא עושים ניקוי תקשורתי לצורך העניין, מעבר לאלו שמורידים את זה בגוגל למטה במדרג? זאת גם בעיה. על זה חשוב ביקורת, אני מסכים את המילה. החטא הכי גדול של הפרקליטות והמשטרה, במשך הזמן שלוקח התיקים האלה, ואין מילים לדבר הזה, שהמדינה הכי מידה הכי גדול שלו, ותוצאה להורים של אנשים, ואין לזה שום הצדקה. אני הקבתי לכם כל כך הרבה תיקים כאלה, ולא רק להבין
למה לוקח 3, 4, 5, 6 שנים להגיע להחלטות, תראה את ליצמן, תראה את דרעי, עכשיו אין לי... אתה יודע מה הייתי רוצה? האנשים האלה, אבל אין שום סיבה בעולם, פשוט מליצמן לא לקבל החלטה תוך, אני אומר במקרה הגרוע חודש זה באמת אם אתה מאוד מתלבט. אתה יודע למה? אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. כי כשבאים ושמים אותם ברשימת עדי התביעה, והם עדיין ממתינים להחלטה על גורלם, העדים האחרים, אני לא מדבר על ליצמן עצמו, הרי הם לא ידעו, אנחנו הרי דורשים, אני מגיש, נניח אחרי חצי שנה, כשאני כבר יודע שהתיק עבר לפרקליטות, אני רוצה שהמכתב שלי שבקשה לסגירת תיק מחוסר אשמה, יהיה שם. הם הרי לא סוגרים את התיק, הם רוצים לקבל החלטה כוללת, ואז אנחנו מחייבים אותם, שכל עד שעולה להעיד, במשפט כבר, אנחנו אחרי השימוע, שנדע מה הסטטוס שלו, שהוא לא מצפה לטובת הנאה. ואז, אתה יודע, המצב הזה הוא נוח לפרקליטות, המצב הזה שהעד לא יודע מה הסטטוס שלו הוא נוח, הוא ייתן גרסה. אני מדבר איתך, אבל לא על העד, אני מדבר איתך, העד חשוב בזה, הדמויות הפריפריאליות, אני מדבר איתך על נשאר מתקדמים. ליצמן ושתי פרשיות מאוד פשוטות, אפשר לפרוס את המסכת העובדתית עכשיו בחצי דקה או דקה, ואין שום סיבה לקבל שם החלטה, תגיד שזו החלטה קלה, לא יודע, לא החלטה קלה, יכול להיות שאני מתלבט בנורא, אבל לא יקרה שום דבר שיעזור לי החלטה אחרי חצי שנה, לא יקרה שום דבר, חוץ מזה שעוד חצי שנה של ניגודי שינה, של מצב לא ברור, ושל נזק למערכת אכיפת החוק והפרקליטות, כי ככה לא עושים חקירה, נגיד של ציבור, לטוב ולרע, או לסגור או להאשים, פה אין לך שום ויכוח איתי ולא למאיה, וגם לזה שבסוף התקשורת עושה תת ציפור של ההחלטות המזכות, שהרבה פעמים זה נובע מזה שכבר אף אחד לא זוכר את זה, זה כל כך ישן, שאף אחד לא זוכר את הסיפור. אז העורך לילה שנמצא באותו יום, אומרים לו, תשמע, נסגר התיק של חיים כץ לעמותות, הוא לא יודע על מה מדובר. היה תיק כזה, היה משהו כזה ב-99. כן, אז הוא לא יודע, אז הוא אומר, טוב, מה זה מעניין? תחוק את זה עמוד 17, 50 מילה. יכול להיות שאם היה עורך לילה שלפני 10 שנים, הוא היה אומר, וואו, איזה פרשייה גדולה, זה פדיחה, בוא ניתן לזה טיפה יותר ביטוי, עמוד 2, 200. עולם אחר. אני רוצה לדבר על תיק 4000, קצת עליו, ויש לי כמה שאלות גם לרביב. וגם אליך, עורך דין בסר גליק, תיק 4000, אנחנו יודעים הרי שזה יחסי מערכת התקשורת ואנשי הפוליטיקה, זה הרי יחסים של... תן וכך, נקרא לזה כך. תן וכך, לא יעזור. וזה כמובן מה שגורם לשתי המערכות להיות מושחתות, במידה כזו או אחרת, אבל... האם סיקור תקשורתי חיובי, ואגב, על כל סיקור תקשורתי חיובי, אפשר להראות ביחס של 10-1 כתבות נגד. האם סיקור תקשורתי חיובי זו עבירה פלילית? למה זו עבירה פלילית, עורך דין? אני אגיד משהו שרביב הסכים איתי, ואז אני אגיד משהו שרביב לדעתי לא הסכים איתי. כי אני חושבת שהרבה אנשים שואלים את עצמם את השאלה הזאת. אם עכשיו אני אקח את העת הזאת, ואת עובדת ציבור, ואני אתן לך ואת תתני לי את רכיב הבעד, יש לנו פה שוחד. לכן, בהגדרות המרביות של שוחד בסעיפים שמתחילים מ-293, 292, עד 296, למעשה ההגדרות המרחיבות ב-293, 294, מובילות לתוצאה שכמעט כל דבר זה שוחד. ולכן השאלה היא לא האם זה שוחד, כי סיקור חיובי, וגם מתן שוער, מה שמולה יש רכיב בעד, זה שוחד, לא יעזור כלום. אבל כל הפוליטיקאים... רגע. אז קודם כל, במסגרת הנורמטיבית, אין מחלוקת ביני לבין רביב, שזאת עבירה. יכולים להגדיר אותה בתור עבירה, וכמו בתיק רשות המיסים, שדיברנו עליו מקודם, גם על מצב למינוי יכולה להיות עבירה, זה שאלה של מדיניות. עכשיו בואו נלך מהעובדה שמשפטית אפשרי, למה עושים עם זה בתי משפט? יש עיקרון על של חופש הביטוי, ועיקרון על של חופש הביטוי קיבל אוביטר בפסק דין שמעוני והתקשורת בצורה מניפולטיבית, לעניות דעתי הפכה את זה הנה יש הכרעה, השופטת מרגולין שכבודה נעלם מיד לאחר הכרעת הדין וגזר הדין ניתן על ידי אחר, נתנה אוביטר, ואוביטר שאפילו לא נשאלה עליו, לגבי מבחנים שהיא קבעה עם עצמה, לגבי סיקור תקשורתי, האם זה עבירה או לא. בסופו של יום, הכור ההיתוך המחצבתי צריך להיות א', האם זה עבירה? בסדר, זו עבירה יכולה להיות. 2, האם העמידו עליה לדין? התשובה היא לא, אבל זו כבר טענה של ענישה, לא טענה של עבירה. 3, האם בנסיבות התיק הזה, שעכשיו אנחנו מדברים עליו ויורדים לפריזמה של תיק נתניהו, אנשים אחרים
שעשו לפחות אותו דבר לכאורה, כי אף אחד לא קבע, ואני לא רוצה להשפיע על משפט נתניהו לטוב ולרע, האם אנשים אחרים עומדו לדין? ואז יש לנו טענה מקדמית של אכיפה בררנית. אבל בסופו של יום, הטענה של אכיפה בררנית תתברר בסוף. ומשפטית, אפשר להרשיע בכל דבר שהוא שוחד. האם אנשים אחרים לא עמדו לדין בדיוק על אותו דבר? בוודאי שלא עמדו לדין. לא עשו איתם כלום. חלקם עדים, כולל עד שמעיד עכשיו, חזור ושנה, עד שמעיד, והפלא ופלא, כמו תיקי הדגל של הפרקליטות, וערב הדיון יש לי הודעה של 10 עמודים, ופתאום היא הופכת ברענון זיכרון פה זה קרה שבוע, ואז מתחילה כל ההתקדשות המיותרת הזאת. בטח שהוא אמר, הוא חוזר בדיוק על אותם דברים, בטח שהוא לא אמר, הסנגורים של נתניהו בתיק הזה, בטח שהוא לא אמר, הכל חדש, והאמת היא כנראה באמצע. גם אמר וגם לא אמר, וגם את הדבר הזה, אבל זה כבר עניין אחר לגמרי של רענוני עד, זה דבר פסול. אבל אכיפה בררנית בתיק הזה בוודאי תטען, וסיקור תקשורתי בהחלט יכול להיות עבירה. השאלה היא שאלה של מדיניות, ובסוף בתיק הזה, ככל שחס וחלילה תהיה הרשעה, אני אומר את זה חס וחלילה בגלל שאני לא הייתי רוצה בכל מקרה ראש ממשלה שיהיה מורשע, זה רע מאוד למדינה מבחינת התדמיתית. בסופו של דבר העונשים הם מאוד מינוריים. 3 חודשים. אייל, בהנחה שבית משפט יקבל את הטענה של סיקור תקשורתי או עד כשוחד, לא תוכל לענות טענת הגנה לנתניהו שלפיה נוהג מקובל ונורמטיבי, כפי שטען צחי הנגבי במשפטו בעניין המינויים הפוליטיים במשרד לאיכות הסביבה. צריך לשים לב שגם בעניין שצחי הנגבי, שהוא טען את זה, ובסופו של דבר טען טענה של אכיפה בררנית, זה תלוי היה בשופטים, וזה עדיין שאלה של מדיניות. בבקשה, כן, כן. ראשית, אייל, אני פשוט מתדפים, אני חושב שהמקורים שמתדפים על אותך לא מדויקים. קודם כל לגבי עדות משואה, הוא לא יגיד 10 עמודים, הוא יגיד איך 10 פעמים, בעדויות של עשרות עמודים. נכון. מי שקרא את כל העדויות שלו, ומי ששמע את כל העדות של בית משפט, אני אומר, העדות לא אין שם באמצע, לסנגוריה לפרקליטות, נמצאת בצד של הפרקליטות. אין כמעט פערים, אני יכול לתת שכל פרט מהעדות שלו, היא מסתכלת אצלי בעשרות עמודים. אין כמעט פרט בעדות שלו במשטרה, שלא הופיע בעדות במשפט, והפוך. היו כמה פעמים שצבע כותרות, למשל משפט המאוד דרמטי, כמות ההתערבויות של נתניהו בשבוע, זה מה שהפוליטיקאים האחרים עושים 10 שנים, זה משפט שלא מופיע בהם. אבל כן מופיעים משפטים מקבילים, כמו מעולם לא היה דבר כזה, היה מוטה לחלוטין לטובת נתניהו, וזה מופיע בעדות במשטרה. אין פעמים דרמטי, אני אומר לך את עובדתית, יכול לקבל את דבריי, אתה יכול לבדוק אותי. הכל בסדר. וגם לגבי הדבר השני, אני אומר לכם, אני אכיפה בררנית, כי אני יודע, אנשים שהם לא בתקשורת, אז הם מניחים שהכל מושחת, והכל ציני, והכל רקוב, ורק אותו תפסות. אני אומר לכם, 28 שנה בתקשורת, תשאלו כל איש תקשורת. לא היה דבר דומה לוואלה, לא ברמה של פער של מדרגה. אם וואלה זה 9, ההתערבויות במקומות הכי מושחתים שאני מכיר בתקשורת הגדולה, אני לא מדבר על איזה מקומות נקבע, זה 2. זה לא סיקור חיובי, זה לא ידיעה פה ידיעה שם. זה שליטה על כל בעלי התפקידים באתר, שאי אפשר למנות עורך אתר במשך 3 שנים, אי אפשר למנות עורך אתר, ממלא מקום, כי לא מאשרים אף אחד אחר. אי אפשר למנות כתב פוליטי, משביתים את הכתב המדיני, מעיפים את הכתב הפוליטי לחו"ל, כן? שולטים בכל בעלי התפקידים המשמעותיים באתר, העורכת של האתר בפועל היא האישה של בעל השליטה בבזק, זה דברים, גם אני עבדתי במעריך של נמרודי, אתם לא תספרו לי על מה זה עיתון רקוב, אני עבדתי במעריך של עופר נמרודי, בנדל"ן, שעופר נמרודי היה בעלים של הכשרת היישוב, לא קיבלתי ממנו טלפון אחד בחיים, אז, וזה היה עיתון שהיה מוטה, לגמרי, את האינטרסים של נמרודי, זה לא היה 10%. אז לאן נעלם ישועה? למה לא עשו כלום עם ישועה? אז רגע. א', אני חושב שתביעה יש שיקול דעת שבא בן אדם, בלי שום סיכון, ובלי שאף אחד יכול לתת ונותן את כל החומר, יש לה תביעה שיקול דעת להגיד, לא רוצים להשאיר את הבן אדם הזה. אוקיי? עכשיו נגיד שהוא מאשימים אותו, יאללה, אתה עורך דין, אתה משפטן טוב נמצאת במשפט, מה זה היה עוזר לתביעה? חוץ מתנקם בישועה. בעדות, בעבירת שוחד, אין צורך ב... מה זה היה עוזר לתביעה? במדינה אין צורך בזה. ואם יש צורך בזה, יש אלפי סמסים והקלטות של נהלות עצמאיות שעומדות בוודאי בגישת סיוע. אני חושב שזאת גישה מאוד מתממת. נתניהו, איך זה משנה את התיק?
קודם כל זה... איך משנה את התיק, קודם כל מבחינת... פרשת חשיפת עדותו של שהיה סגל, רגע, שנייה, אבל מבחינת נתניהו זה משנה באופן דרמטי, כי זה מאפשר לו את הטענה, שהנה, אתם טוענים שהיה פה שחיתות, אתם טוענים שהייתה פה בעיה, ואתם החלטתם שהאדם המרכזי שהיה מושחת, לצורך העניין, ומסר את ההקלטות, שנייה אחת, כדי להציל ולמלט את נפשו, ובא והעיד ונותן לכם את המתת שלכם, את האתנן, נותן לכם את העדות, ואת ראשי על הזה, לא עשיתם איתו כלום, זה דווקא משרת את נתניהו. עכשיו... מותר לנו לא לעשות איתו כלום, אבל איך זה מנקה אותו? רגע. מה זה מנקה אותו? באיזה צורה זה מנקה אותו? רגע, רק שנייה. עכשיו, אתה שאלת אותי למה זה טוב לא היה לפרקליטות אם היו מעמידים אותו לדין, כי המראית עין שדווקא תומכת בטענתו של נתניהו, שאני לחלוטין לא מסכים איתה, בהקשר הזה, כן? המראית עין אומרת, אתם חיפשתם את הראש שלי, עד מדינה אחד, עד מדינה שני, עד מדינה שלישי, חמקמק לו, אדון שואה, והם כולם, הכל בסדר. כולם לא מקבלים האנשה, כולם לא זה, מאיימים עליהם. זה הרי הנרטיב המרכזי של הנאשם. ולמה לא לעשות את זה בצורה יותר נקייה? לא לתת לו את הכלים. כמו שאתה יודע, זה לא טיעון משפטי. זה טיעון משפטי, זה טיעון... להגיד חיפשתם את ראשי. בא בן אדם למשטרה, מיוזמתו, לרשות ניירות ערך, אפילו לא למשטרה, לא פתחו עוד חקירה. אומר, בואו נתן לכם את כל ה-SMS, את כל ההקלטות, לוקחים כמה ימים, האנשים עמומים, אני אומרים את זה בעדות, עמומים מה שניתן להם, כן? אז איפה פה חיפשתם את ראשי? לא, אבל הטיעון המשפטי הוא אכיפה בררנית. להביא את סיפור עסקת יד 2 ואת המעורבות שלו בה, ובסופו של הזמן אתם מחליטים לא להעמיד אותו לדין. מה זה עוזר? זה עוזר בבחינת האכיפה בררנית. חברים, אני רוצה לעצור אתכם כאן, כי אני רוצה להמשיך עם רביב, תכף נגמר לנו הזמן, אז... כבר? כן, תכף נשחרר את הפליליסט, אז אני רוצה כמה שאלות. שאולמרט הוא עמד לדין, בן כספית כתב מאמר חריף נגד הפרקליטות ובעד אולמרט, כאשר היה אריק שרון, היה ראש ממשלה, ארנון רבימוביץ' קבע כי יש להטרג את אריק שרון, ועכשיו הם בעצם מגנים בחירוף נפש על הפרקליטות. אז מה קורה פה מבחינת התקשורת? האם מדובר בפוזיציה? האם מדובר אולי לא אתה בדיוק הבן אדם לענות בשם שלהם, אבל ככה מההתרשמות שלך, אנשים מחליפים את הכל אינטרסים, כאילו, מה כבר אובייקט? לענות על הבלוג שלי שאני מתחזק 14 שנה, ולרשום את השמות אריאל שרון, לכתוב אולמרט, ולראות מה אני אמרתי, אני עשיתי תחקיר על אולמרט, שנקרא תעשיית השחיתות של אולמרט, שהביא אותו לכתב אישום, שנזנח רק מטעמי מדיניות משפטית לא יותר מדי כתבי אישום. אני קראתי להתפטרותו, אנחנו סיכרנו באגרסיביות את פרשת טננסקי, את פרשת קרמיה, אפילו את כל הפרשיות הגדול, ואולמרט לא דיבר איתי בין השנים 2005 עד 2014. 9 שנים הוא לא דיבר איתי, והייתי מהגרועים באויביו, והוא שנא אותי שנאת מוות. אריאל שרון, אנחנו עשינו עליו, אנחנו הראשונים, העיתונאים השמאלנים, האופוזיציה, כן? עופר שלח ואני, עשינו תחקיר שהראה שתהליך קבלת ההחלטות בהתנתקות היה מושפע מחקירותיו הפליליות, בניסיון להסיט את סדר היום בחקירותיו הפליליות, הבאנו ציטוטים מפורום חווה, מועצת יש"ע קנתה את הספר בומרנג, ולא יודע כמה אלפי עותקים, ופרסמה מודעות עם הדברים של עיתונאים השמאלנים, אמרו נגד ראש הממשלה, שמפנה יישובים לרצועת עזה בתקופת ההתנתקות, ולמרות זאת דיברנו נגדו בדברים האלה. אז אני חושב שאנחנו עמדנו במבחן הזה ורדפנו את ראשי הממשלה הפרו, אני כבר שמאלנים, אבל נגיד שהיו יותר קרובים בעמדותיהם, לעמדות שלי, בדיוק כמו שרדפנו את נתניהו, ואולי יותר לפעמים. וכל התיקים כמעט של אריאל שרון נפתחו כתוצאה מתחקירים תקשורתיים. רוב התחקירים הללו נעשו על ידי עיתונאי שמאל, גיא לשם, גילי וייץ, רביב דרוקר וכו'. התיקים של אולמרט, הרבה מהם נפתחו כתוצאה מהעבודה של עיתונאי שמאל, שידעו כבר שבעד ההתנתקות, ובעד ההתכנסות וכו' וכו' וכו'. אז אני חושב שהדיון הזה אין לו רגליים, וביום שאני אראה תחקיר אחד של עיתונאים אני בנימין נתניהו, ב-12 שנה, תחקיר אחד תציינים בו, של כל עיתונאי הימין, אז יהיה לנו דיון מעניין על פוזיציה. אתם רוצים קצת לדבר על הפיאסקו שקרה השבוע? לא, רגע, יש לי... לא? אם יהיה לנו זמן. אוקיי.
אני רוצה גם לדבר איתך על, קודם כל, האם יש דרך חוקית שאתה יכול לראות שביבי בעצם מגיע לביטול המשפט, אולי משהו שקשור בחוק הצרפתי, מה דעתך על החוק הצרפתי? באופן... מתנגד. האם אתה מתנגד לזה רק אם ביבי יקדם את זה, או נגיד שהצד השני גם... אולמרט, קראתי לזה בשרון, ואני מתנגד את זה עם זה נפתלי בנט, יאיר לפיד, ניצן הורוביץ או איימן עודה. והסיבה היא לא מכיוון שזה לא צודק, אני מכיוון שזה לא ישים. בדיוק כמו השאלה מקודם על הסוגים את זה, שאולי בעולם אוטופי, אני צריכים להן משפט בתנאים שסוגים את זה. גם פה זה פשוט בלתי אפשרי. דמיינו לעצמכם שהיה חוק צרפתי עכשיו על פרשת 2000, אוקיי? אז לא למוזס היה עומד לדין, כן? ובנימין נתניהו לא, הוא היה פנדינג. כל המערכת העובדתית הייתה נפרסת במשפט נוני מוזס, עם הקלטות, כל זה, וראש הממשלה היה מחייב בתפקידו אפילו כלום. אבל אפשר לעשות את זה צופה פני עתיד. אפשר לעשות את זה צופה פני עתיד, שלא בתיק הנוכחי. אלא צופה פני עתיד. איך זה משפיע על הרטרואקטיבית של המשפט? קדימה, עוד 5 שנים, 6 שנים. אבל אייל, אתה יודע, אין כמעט תיקים שאין בהם יותר מבן אדם אחד. זאת אומרת, נגיד שיש רק בן אדם אחד. אני אתן לכם דוגמה, עורכת הדין מאיה רקח הייתה, נגיד, העוזרת האישית של ראש הממשלה, והיא יוצאת לו אחד, והיא אומרת שלא עלינו, היא הותקפה על ידו. היא הותקפה מינית על ידו, היא הותקפה מינית או שזה לא יהיה. זה לא עולה לכלל חמילה או מסוים שקודם, אבל היא נמצאת, היא שמה, היא קורבן, והיא מדברת מדם ליבה על הדברים הנוראים שעשה בראש הממשלה, ומחכים עכשיו. עכשיו אנחנו באים לשנות ממשלה, רואים את הסמכות המוסרית, תפקיד הפטיש, מסבירה לו שרוצים לעשות ככה וככה, ואנחנו יודעים שיש אישה שאומרת שהוא עשה לה דברים נוראים, אולי צצה עוד אישה, אולי צצה עוד אישה. עכשיו אנחנו מחכים לתום הכהונה, אולי זאת שנה, זאת 10 שנים, בינתיים האישה הזאת שתסתגל עם כאבה. זה נשמע לי פשוט איוולת ברמות הכי קשות, דבר לא ישים, בלתי אפשרי, אף אחד לא זה. אם מישהו רוצה להגיד לי על עבירות ממש קלות של עד שנה, בסדר, אבל עבירות קלות של עד שנה, יוצאים משפטי לא פותר את חקירה נגד ראש הממשלה, וממילא אף פעם זה לא מגיע לכלל. 10 שנים זה משהו שגם ככה צריך לשנות, שלא יהיה יותר מאשר 2 קדנציות, אבל זה כבר עניין אחר. טוב, אנחנו צריכים לסיים. יש לי שאלה אחרונה לשניכם. האם לדעתכם בהיעדר תקדים ואו איסור מפורש בחוק יתקשה בית המשפט להרשיע בתיק 4000? כן? אני לא חושב שבית המשפט יתקשה להרשיע. אני חושב שאם הראיות יובילו אותו... אם זאת תהיה הרשעה זה תקדימי, נכון? אני חושב שזאת תהיה הרשעה תקדימית בהחלט. אני חושב שמשפטית... בכלל בעולם. המסגרת, זה נכון, המסגרת אבל הנורמטיבית קיימת והתשתית קיימת, ואני חושב שאם חס וחלילה תהיה הרשעה, הענישה תהיה מינורית, בגלל התקדימיות של העניין. קודם כל אני אגיד לך מה, זה לא תקדימי בעולם, כתב אישום פלילי על יחסים שבין פוליטיקאים לתקשורת? יש כאן אישום פלילי על זה שאתה נותן סיפור מנתיב בכלי התקשורת שלך, תמורה לכך שאתה מדבר את הביטוי ביותר כאלה ואחרות, והיו הרבה תחקירים על דברים כאלה שלא היה נבין את הבסיס הראייתי, ולהפוך את זה למה שהתביעה הפכה את זה פה, מפנה אותך לסדרה על ריצ'רד מרדוק, והיחסים שלו עם כמה מראשי הממשלה הבריטים, ואיך העיתונים שלו נוהגים, ומה הם נותנים לו וכמה ביקורת מתחת על הדבר הזה. אם תופיע יום אחד ראייה, בוא נראה מה הבריטים יעשו, ואני אגיד לך עוד דבר, בתיקים גדולים כאלה, באופן כמעט תמיד יהיה משהו תקדימי. אהוד אולמרט, מסתבר שאז זה לא יפתר הרבה אנשים, הוא רשם בעבירה תקדימית של קבלת דבר במרמה, שהדבר הוא הנחת דעתו של מבקר המדינה, והמרמה הזה שהוא שיקר בהצהרת ההון למבקר המדינה. עד אז מעולם לא הולכה התשתית הזאת, כתשתית לעבירה הזאת שקבלת דבר במרמה. אז אין שום דבר נורא חדש בזה שיש איזשהו רכיב בעבירה, בעבירת השוחד, במה שנקרא דרכי קבלת השוחד, שדרכי קבלת השוחד משתנות עם השנים, פעם זה כסף, פעם זה אולי מינוי ברשות המיסים, ופעם זה אולי סיכון טענות חריגה מאוד של אתר אינטרנט לפוליטיקאי, כולל בימים לפני בחירות, כולל ביום הבחירות עצמו, שמשפיעות על כך אם להיבחר או לא. אגב, תיק העמותות היה תיק תקדימי. אז יש המון תיקים לראשי ממשלה שהם תקדימיים.
גם תיק ברון חברון היה תיק תקדימי, לא היה עד אז את העבירה. אנחנו לא חולקים שזה עניין של מדיניות. מינוי ליועץ המשפטי לממשלה. וזה היה תיק תקדימי, יש הרבה מאוד תקדימים, כי ראשי הממשלה האלה חוצבים לפעמים מנהרות תקדימיות, שחלקן, לדעת הפרקליטות, והרבה פעמים אני מסכים איתם, רקובות ומשחטות. מה מקומה של חזקת החפות פה? אין חזקת חפות, יש חזקת כפות, ואפשר רק להתפלל. אבל השאלה שאותי יותר עניינה זאת השאלה של ההסדר טיעון. מה דעתך יהיה? אביב? זה בעיקר תלוי בנתניהו, כי אני חושב שהתביעה הייתה מוכנה מזמן, ועסקה נוסח נרד מ-2000, נרד ב-4,000 שוחד ונגמר בהפרת אמונים, נשאר ב-1,000 ונגמר בהפרת אמונים, בשתי העבירות האלה תודה, תקבל עונש מאסר בפועל שנגמר בעבודות שירות, לנו יצא שהודעת ויש הקלון בשם שנים מחוץ למערכת הפוליטית, לך יצא שלא תהיה בכלא, לדבר במשפט, תלך הביתה, תגיד שאתה פוליטי בגלל השוחד, זה עסקה שזה המקסימום שהפרקליטות יכולה לתת לדעתי היום. התיקים התפוררו בבית משפט, אז יכול להיות שעסקה תהיה יותר טובה לתקופת נתניהו. נתניהו לעסקה כזאת לא תוכל לשמוע עליה, כרגע, ואם הוא כבר לא יהיה ראש ממשלה, אז בנכס העיקרי שיש לו לסחור עכשיו, ירידתו מהבמה הפוליטית, כבר לא יהיה לו כל כך לסחור בו. אז יכול להיות שהעסקה הזאת תראה פחות אטרקטיבית גם לפרקליטות במורד הזמן. סיפור תקשורתי בעניין אהוד ברק, כל הפרשה שהייתה סביבו, והמימד החמישי וכל למה זה לא קיבל את אותה עוצמה של סיקור תקשורתי? זו גם שאלה. רגע, את קצת מערבבת, אהוד ברק והמימד החמישי, והמימד החמישי גם, זה פרשה לאהוד ברק. כן. אני מתנצלת, אנחנו חייבים לסיים, רק תסיים לענות על זה ואנחנו נסיים. לא, אבל אני לא הבנתי את השאלה, כי את נבחרת בין אהוד ברק לפרשת המימד החמישי. היא שאלה רק... היא מתכוונת מבחינת התקשורת. כל פרשייה בפני עצמה. כן. איזה פרשייה הייתה לאהוד ברק? כל הסיפור עם הפדופיליה וכל מה ש... מה? לא הבנתי. פדופיליה. עם הפדופיליה, עם הפרשיית פדופיליה שלו. כן, זה לא קיבל סיקור... זה לא קיבל סיקור. לא כמו שזה. אבל זה לא כמו. הוא היה חבר של בן אדם שהורשע בשידול לזנות, דבר היום ונורא, לא היה צריך לחבר שלו. הרבה משועי העולם המשיכו להיות חברים שלו ולקבל תלומות מג'ף ויוצקי מתואר. לא ידעו שהוא פדופיל, ידעו הוא הורשע בשידול לזנות. גם מוסרי, לא ראשון, זה אהוד ברק. רחוק מלהיות עבירה פלילית, וזה קיבל סיקור מקיף. פרשת המימד החמישי קיבלה הרבה... זה בכלל קיבל סיקור בחול. פרשת המימד החמישי קיבלה... תעשי עכשיו אהוד ברק פדופיליה, תראי, יש לך פחות מ-200 סיקורים, לדעתי הרבה יותר. המימד החמישי קיבלה בוסט כשדן אלדד החליט שהוא מבצע חקירה יותר מאשר בהתחלה. מתנצלת, רביב, אנחנו חייבים לסיים, יש לנו תוכנית אחרינו, בסדר? אני מאוד מאוד מודה לך. תודה רבה, רביב, תודה לך שהיית פה לענות לנו, תודה עורך דין אייל בסר גליק, ותודה רבה לכם הצופים, שיהיה שבת שלום וכל טוב, ביי ביי.